מצב חברים, ברוכים הבאים לסרטון הדרכה של ליאון לגבי הכתפיים. אני אראה לכם איך עושים כתף כמו שצריך ובלי כל מיני טעויות שאנשים עושים, סבבה? קודם כל חשוב להבין שבאימון כתפיים, סבבה, אתם צריכים להרגיש את האזור של הכתף. כשאתם מזיזים, אתם לא מזיזים בדיוק את היד, אתם מזיזים את האזור של הכתף או למעלה או בלחיצה, כאילו פה הדגש, אוקיי? או הרחקה לצדדים או קדימה, שזה דגש לכתף הקדמית. בסדר? תמיד תחשבו שאתם לא עובדים בהובלות, אתם אשכרה משתמשים בשריר כדי לזוז או הצידה או לדחוק או קדימה, אוקיי? או ללחוץ, סליחה, סבבה? אז תבינו שכאילו מבחינת הביצועים והכל, אתם צריכים להבין שכאילו הכתף זה שריר שהוא מאוד מאוד צריך להפעיל אותו ולא להפעיל את שאר הגוף. שיש לי פה משקולות, אני עכשיו וככה אני אראה לכם. עכשיו תבינו שבמשקולות, אוקיי? אנשים לפעמים מרחיקים כל מיני הרחקות מוזרות או עם הגוף והכל. צריך להרחיק, אוקיי? להרחיק את המשקולות לצדדים עד לפה ולהביא אליכם לגוף, אוקיי? בלי כל מיני תזוזות עם הגוף, בלי שום דבר, פשוט אנחנו מרחיקים עד לפה ומחזירים, אוקיי? צריך להבין שהכתף, האצבע הגדולה, היא למטה, אוקיי? ואנחנו מרחיקים עם ידיים טיפה לכפופות, לא ישרות עד הסוף, אוקיי? כי זה יפעיל לכם לחץ על היד קדמית, אוקיי? פשוט קצת לכופף את הידיים ולהרחיק. מרחיקים לצדדים, אוקיי? ואם אנחנו עושים לחיצה, אוקיי, אנחנו לוחצים ומחזירים לאט לאט, מרגישים את הכתף. אוקיי? תמיד תחשבו שהכתף שלכם, הכתף שאתם מתאמנים, היא צריכה לעבוד, אוקיי? לא כל הגוף, לא להקפיץ עם הגוף ולשים משקלים ממש גבוהים ולא לעשות איזה 3-4 חזרות. תבינו שכדי שהכתף תתפתח וכל השרירים יתפתחו, אנחנו צריכים באמת לעבוד עם השרירים, באמת להדגיש את השריר שאנחנו מפעילים אותו, ולא סתם להרים כמו אנחנו עובדים בהובלה. באמת, להפעיל אם זה כתף, להפעיל את השריר של הכתף, אם זה חזה להפעיל, אם זה טרפזים, אז אנחנו מקפצים ומורידים את הטרפז שיעבוד. אוקיי, ככה כעיקרון, זה הטיפ של האזור של הכתפיים והטרפזים, פשוט תפעילו את הכתף ולעשות תנועה נכונה, ולא סתם להשתמש עם הגוף בתנועות ולעשות כל מיני תנופות שאתם לא צריכים לעשות. באמת סמכו עליי שאפילו משקלים יחסית נמוכים, הכתף שלכם תתפתח. Okay, וגם כשאתם עושים את הלחיצה מעל הראש, לא עם משקלים גבוהים מדי, כי אז אתם, במקום כאילו להביא את זה לפה, אני בדרך כלל לא עושה עד הסוף, okay? כי אם אני אעשה עד הסוף, אני כאילו נועל את השריר והוא לא עובד הכתף, נעילה. אז אני כאילו עושה את התנועה עד לפה בערך. אז תבינו שאזור של הכתפיים, אזור מאוד מאוד חשוב, okay? תפתחו אותו. אני ממליץ לעשות בין 4 ל-5 תרגילים לכתף. יש לכם 3 חלקים של הכתף, קדמי, אמצעי ואחורי. Okay? קדמי זה כל מה שהולך קדימה עם הידיים, שאתם יכולים לעשות גם ככה עם משקולות, אוקיי? האמצעי זה כל ההרחקות למיניהם ולחיצות, והאחורי זה שאתם עושים, כתף אחורי שאתם עושים את ההרחקה לצדדים, אוקיי? שאתם מרחיקים את הידיים לצדדים, זה האחורי. או שיש את המכונות האלה של המכונות של החזה, מכונות שאתם עושים פרפר, אוקיי? אז אתם פשוט מסובבים את הגוף ועושים עם הידיים אחורה. אוקיי? ככה הכתף קדמית תעבוד. ואני מקווה שהסרטון עזר חבר'ה, ואם יש איזה משהו להגיד בכיף תגידו לי, וזה תגידו לי שאני אפס, לא מסביר טוב, לא מדבר טוב, ומקווה שיהיה לכם אחלה יום, ואחלה יום.